פציינט זה כל אחד שצריך עזרה. הייתה לי איזו בעיה בשיניים מאוד קשה. לא הייתי ישן לילות לפני ביקור אצל רופא. הלכתי למלא רופאים, אף אחד לא רצה לטפל בזה, או זה שרצה לטפל רצה מיליונים. לא הצלחתי לחייך ולא הצלחתי כלום. אז נכנסתי לאינטרנט, פרופסור היה, אני קורא. ראיתי את התגובות של הפציינטים שלו, יש את הקומנטס, כולם היו מרוצים ממנו. והגישה הראשונה הייתה מאוד חיובית. לפעמים בן אדם יש לו רגישות מהלב, מהזה. אז ראיתי אותו, אמרתי, יש לי אמונה מלאה, אפילו בלי לדעת מה המחיר. הוא לא היה כמו רופאים אחרים. יצא בינינו איזשהו כימיה. תחושה של אימון. לא נתפס לי שאני הולך לרופא אחר. זה הפך לחברות אחרי הרבה שנים, ובאמת, אני באמת צריכה להגיד תודה. להיום אני יכול לחייך, זה לא ככה, ולא ככה לדבר. זה מאוד נעים להיות איתו. כמו שאתה מגיע לבית של חבר טוב. ואני הולך להמליץ לכל אלה, אני מקווה שלא יהיו להם בעיות שלהם, אבל אם יהיו להם, אז אני אמליץ להם לבוא לדוקטור עיאד.